לא, חשוב שאני שלישי רביעי, שלישי, שמעת. חבר'ה, אבל שלא יראו אתכם בתמונה, בסדר? לא יראו אתכם. אוקיי, נו, איפה זה? רגע. אוקיי, עכשיו, כמו שאתה עושה בטאץ', ככה אתה עושה. בשביל זום, שני ידיים קדימה, רחב, פותח. אותו דבר בשביל זום אאוט, הפוך. תשמור על ידיים ישרות, בסדר? עכשיו בשביל להסתובב הצידה, עם יד ימין, כמו ישר, יד ישרה, חייב יד ישרה. תנסה להחזיר אותה מלמטה, ואז... זה נציל לאנשים נכים. כן, לאנשים נכים זה לא כיף. עכשיו תלך קצת, תלך במקום. הוא בכל יפה. תצלם אותו אבל כאן. עכשיו זה יותר יפה. אוקיי, עכשיו אתה רוצה... בוא תצטלם קצת על הכביש לרקע המכללה וזה. רק שנייה. מה זה עושה? יאללה, תזוז קצת. לא, סתם, תתכופף, זה נראה לי משהו לא טוב. הנה. תגיד צ'יז? צ'יז. נשמרה התמונה.